המפגש שמספרו 47 בקהילת אונוטוק, ואנחנו מדברים סוף סוף על הנושא שאני אישית מאוד מחוברת אליו ועושה כל מה שאני יכולה כדי לשפר אותו, ותמיד חיפשתי מי יכול לבוא ולבחון אותו סוף סוף. חינוך, חינוך שמדברים עליו המון ובשנה האחרונה בעיקר, ושירי מנדנדת עם הראש, ואני שמחה ששירי פה. שירי ואני מתנדבות בעורק של עודד אונגר שגם נמצא פה. שירי עושה קסמים באופן כללי, והיא שיתפה אותי על כל הדרך שלה במערכת ומה עבד יותר ומה פחות, ועכשיו זה הבמה שלך, שירי. בואי, ספרי לנו על המסע שלך ואיך את רואה את זה בעיניים שלך, מה אפשר לעשות. טוב, אז ערב טוב, וכיף להיות פה וכיף שאתם פה. ואני אתחיל מהסוף, אולי מהתוצר, ומה שאתם רואים מאחוריי, אם אני אזוז רגע, זאת השכבה שלי המהממת, שבאמת אין מילים לתאר את הילדים המופלאים האלה. וטקס הסיום שלהם, של קבלת תעודות כבר, שנה אחרי שהם סיימו, תעודות בגרות, תעודות בוגר, נתנו תעודות לכולם, גם מי שלא הגיע לתעודת בגרות. אז היה לי חשוב שהם יהיו איתי פה היום, ככה, הם מאחוריי, מה שנקרא, בדיוק אבל מאחוריי, ממשיכים לדחוף גם אותי קדימה, אז הם איתי, וזהו, אני אתחיל. אני אספר קודם כל על עצמי קצת, היום אנחנו הולכים לדבר קצת על חינוך משבש, ותכף נפרק את זה. אז קצת עליי, אני הייתי 8 שנים במערכת החינוך, עשיתי כמה תפקידים, האחרון שבהם זה סגנית מנהל תיכון. במסגרת זה הייתי אחראית על מערכת השעות הבית ספרית, במקביל הייתי גם רכזת שכבה, זה לא קורה בדרך כלל, אבל גם את המינוי קיבלתי ברגע האחרון, וגם בחרתי להמשיך ולסיים את הדרך איתם. גם הייתי רכזת בגרויות, זה היה קצת קודם, זה בעצם תפקיד שאחראי על כל הבחינות בגרות בבית הספר, וכמובן חנכת. העבודה בעיקר בבית הספר הייתה עם נוער בסיכון, תכף אני קצת אסביר על המבנה של רמת גן כי הוא מאוד ייחודי. חוץ מזה ניהלתי בית קפה 2 אחרי התואר הראשון, יש לי תואר שני בחינוך ותואר שני נוסף במנהל עסקים. אז שנייה לפני שאני ממשיכה קצת על רמת גן, כי אתם הולכים לשמוע היום הרבה על התפיסות שלי, את המערכת ואת השינויים שהיא עברה ואת השינויים שאני הכנסתי ואת מה שחדר פנימה, והרבה מהם מבוססים בעצם על הדרך שלי בתוך, בעיקר בית הספר האחרון שעבדתי בו 6 שנים, שבו בעצם צמחתי מכל בחינה אפשרית, גם כבעלת תפקיד. ברמת גן אין חטיבות ביניים, יש יסודי ויש תיכון, יסודי עד כיתה ח' ותיכון מ-ט' עד י"ב, ובעצם מסיימים יסודי, והילדים מופנים לתיכון לפי הממוצע של היסודי שלהם, ממוצע ציונים. אז יש את הבתי ספר הגדולים, שזה בליך ואוהל שם, שכולם מכירים, ואיפה שעושים מדגם לפני הבחירות, וזה לא הבית ספר שאני עבדתי בו. בית ספר שעבדתי בו מקבל בהגדרה תלמידים עם 60, ממוצע של 60 פלוס, בפועל זה תלמידים של סביבות 40-50, שבעצם ככה הם סיימו את היסודי. וזה לא מגיע משום מקום, זה ילדים שמגיעים מרקע לא פשוט, בין אם זה רגשי, בין אם זה משפחתי, בין אם זה לקויות למידה, לפעמים עוברים חינוך מיוחד. יש באמת אוסף של המון המון אתגרים שהילדים מתמודדים איתם, שבעצם הביאו אותם לממוצעים האלה שהפנו אותם לבית ספר שלנו. זה עובר שינוי אגב, זה גם... בפועל זה לא באמת, זה לא כל כך היה בגץ בזמנו של הורים, כי זה משהו שנקרא הסללה וזה מונח מאוד קשה, אבל בבית ספר הזה ספציפית אני מצאתי הרבה יתרונות, כי הכיתות מאוד קטנות, הייתה את הכיתה הכי גדולה בשכבה של 23 ילדים, אז יש, אפשר לעשות שם דברים אחרת. לכן אמרתי שעבדתי הרבה עם נוער בסיכון, זה גם הביא איתו הרבה מאוד עבודה של חינוך בלתי פורמלי, של הרבה מאוד שאלות אחרות שאולי לא עולות בבתי ספר אחרים.
זהו, זה ככה קצת הרקע שתבינו מאיפה אני מגיעה. ועכשיו חינוך משבש. אז בעצם אני אתחיל דווקא הפוך מהמשבש. משבש זה מונח שאם אתם מגיעים מחוץ למערכת אתם מכירים אותו מאוד מקרוב, ובעצם הוא חיובי, הוא שלילי. לכאורה משבש בשפה העברית זה לא דבר שיש לו קונוטציה חיובית, אלא בדיוק הפוך. אבל דווקא במקרה שלנו אני חושבת שזה מאוד חיובי, בטח ובטח במערכת שתראו בהמשך. בעיניי הוא גם מאוד נדרש. ואם אנחנו מסתכלים רגע החוצה מתוך המערכת, ארגון חזק לא יכול להתקיים לאורך זמן. אם הוא לא מגיב לשינויים, אם הוא לא ער לשיבושים האלה, ואם הוא לא משתנה איתם. אז זה ככה קצת על משבש. זה כמו disruption באנגלית? כן, בדיוק. אוקיי. טוב, עכשיו חינוך. אז בעצם יש לנו מערכת חינוך ציבורית, והיא מוגדרת כמערכת חינוך, לא סתם. חינוך ציבורי זה שירות שהמדינה נותנת לאזרחים שלה, וככזה, כמשהו כזה, זה מוגדר מאוד אחיד, לכאורה מאוד קבוע, ומערכת חינוך ציבורית, אם היא משרתת אזרחים, אמורים להיות ליעדים, שהם לא בהכרח תמיד ברורים, לא לעוסקים במלאכה מבפנים, גם לא מבחוץ. אז יש דברים שאנחנו נורא ברורים מאליהם, הרעיון הזה של הנגשה של ידע, של כלים, של מיומנויות, כמו שזה המילה buzzword החדש יחסית, נדבר על זה עוד מעט, של היכרויות עם כל מיני דמויות, בעצם ילד יוצא מתוך התא המשפחתי הקטן שהוא מכיר ומגלה עולם, אז הוא מגלה חברים והוא מגלה משפחות מסוגים שונים והוא מגלה מורים שבאו מרקעים שונים והוא נחשף לעולמות תוכן חדשים שבעיניי אלה גם יעדים מאוד ראויים. הוא מקבל השראה ולצד זה הוא גם מקבל המון יציבות, כי יש בשגרה, בהרגלים, בהשתלחות לקבוצת השווים, משהו מאוד מאוד מייצב, מרגיע, נכון, בונה, שהוא יכול בתוכו להתנהל וללמוד ולצמוח גם כבן אדם. מה שכן, אנחנו צריכים להבין שהיעדים הם לא כל כך ברורים, גם בחוץ, גם בהגדרה שלהם, אבל גם אם תשאלו אנשי חינוך שונים, וזה לא משנה אם הם בבתי ספר אחרים, אפילו באותו צוות, אין את ההגדרות הברורות האלה, אין את ההסכמה עליהן, ויותר מזה גם אין הסכמה על הדרכים הנכונות לפעולה, שגם ההגדרה של מה נכון ומה לא נכון בחינוך, היא מצד אחד אנחנו יודעים מה לא נכון, אבל גם להגיד מה נכון, כל איש חינוך זה עובד אחרת, וכל איש חינוך מתנהל אחרת, ולכל איש חינוך גם עובדים דברים אחרים, מה שעובד לי לא בטוח יעבוד לאנשים אחרים. אז זה המון המון שאלות על חינוך בכלל, שמצד אחד נראה שהן מקשות על העשייה, אבל מהצד השני הן מאפשרות גם הרבה גמישות. אז מערכת חינוך משובשת, קצת על השינויים מהשנים האחרונות. בעבר, לפני לא יודעת כמה שנים, בזמני כשאני הייתי תלמידה זה קצת התחיל כבר להתמסמס אני חושבת, פעם מורה היה מורה, הוא היה סמכותי, הוא היה נכנס לכיתה, היה מאוד ברור שעושים מה שהמורה אומר, אין שאלות, אין ספקות, אין שום דבר, והיום זה לא עובד ככה. יש פה דוגמה של הסמכות החדשה שלך עם עומר. אבל יש באמת הרבה מאוד שינויים שהתפקיד הזה עובר כמורה, וחלק מזה באמת זה הצורך להסתגל לסמכות שבפועל צריך להרוויח אותה, והילדים יודעים בשנייה, הם נכנסים לכיתה, הם יודעים ישר מי עומד מולם, הם מזהים בדיוק באמת מטורף, וסמכות מרוויחים היום. קחו בחשבון שאם פעם היו אומרים מילה והמילה הייתה מילה, אז היום מצד אחד יש עונשים, נכון, שמורה יכול לתת, יש גם תגמול שהוא לא בהכרח משהו שמרגישים אותו, זה יכול להיות מילים טובות או דברים כאלה, אבל צריך להתנהל בתוך הדבר הזה בצורה שמרוויחים בכבוד ומרוויחים בה את הסמכות. דבר נוסף זה מה שהזכרתי קצת קודם, זה ידע לעומת מיומנויות. משרד החינוך בעצם הלך וגיבש דמות הבוגר 2030 של מיומנויות שהוא רוצה להגיע אליהן. אז יש פה באמת ארבעה תחומים של מיומנויות, אני לא אפרט אותם, אני רק אסביר את מה המשמעות של זה.
בעצם למדוד מיומנות זה הרבה יותר קשה מלמדוד ידע. זה משהו שצריך ממש לעשות שינוי בתוכניות הלימודים, בדרכי ההוראה, בדרכי ההיבחנות, במדדים, בהרבה מאוד דברים בשביל בכלל להיות מסוגלים לכמת את זה. וזה שינוי מאוד גדול שעובר על המערכת. דבר נוסף, רגע נלך לפיזי, לכיתה. היום כיתה זה כבר לא מובן מאליו. כיתה יכולה לראות גם ככה. וזאת כיתה מאוד מאוד מסודרת שאתם רואים פה. אומנם יש בה המון חידושים, אבל יש שולחן, יש כיסאות מסביב לשולחן, וזה נראה מסודר. אבל אם תיקחו את זה, תשימו לב שכל השולחנות והכיסאות הם על גלגלים, הם יכולים לזוז ולהתפרק בתוך הכיתה. והכיסאות זה למעשה פוסבולס, שאפשר לקפץ עליהם תוך כדי השיעור. ומאחורה יש תאים שנועדו לתלמידים, מגדירים את זה לקשב וריכוז, אבל זה לא רק זה, שצריכים קצת יותר שקט, ומאחורה יש את הקיר הירוק כדי באמת להכניס רוגע לתוך הכיתה, וזה עוד כלום. כאילו יש כיתות עם קירות שכותבים עליהן, ועם עמדות למידה, החל משולחנות בר, לפופים, לספות, בכל מצב שאתם רוצים. ולתוך זה נכנסים מורים. כן. את יודעת, אני תמיד כל כך הצטערתי כשהילדים שלי עברו מגן לכיתה א', כי בגן זה תמיד במעגל, ותמיד, את יודעת, very inclusive, ופתאום מעבירים אותם באופן פיזי לפרונטליות הזאת, אני כל כך מצטער, כל פעם, שלושה פעמים אני הצטערתי על זה. זה שוק גדול. וזה כל כך חבל, ואני לא מבין למה, אני פשוט לא מבין למה, אפשר גם ככה. אם אתה מסתכל על איך שעשו, הרי מה הדיבור על מערכת החינוך, שמערכת החינוך נועדה להכין פועלים לתעשייה בזמנו, ואז באמת ככה הייתה הדרך, כאילו מה אתה צריך מפועל שישב ויעשה את מה שהוא מתבקש לעשות וזהו, הוא לא צריך לחשוב יותר מדי, הוא לא צריך, זה הכל נורא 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 מסודר, והיום פורצים את הגבולות של הדבר הזה. יש באמת כיתות מדהימות היום, ויש מרחבי למידה נפלאים, ויש בתי ספר עם מרחבי למידה בתוך המסדרונות, ועם פינות ישיבה שאפשר לשבת לפרטני, והמון המון דברים היום קורים. אבל זה לא בהכרח מתאים לכל המורים בצורה, במעבר כל כך חד, ולכן ציינתי את זה כמשהו מאוד מאוד משבש. בעצם מורה שהיה נכנס פעם לכיתה, היה מקבל כיתה שהיא בשליטה, שהיה נורא קל להיכנס אליה ואפילו להעביר את החומר. כאילו רק המונח הזה להעביר את החומר, הוא כל כך לא מחובר למה שעושים היום. והיום מה שקורה זה דברים אחרים לגמרי. מורה צריך להיות, לדעת במקביל איך ללמד את כל הילדים שנכנסים אליו לכיתה, וכל אחד בצורה שנוחה לו, או שהוא מעדיף, והוא לגמרי מאבד לכאורה שליטה, והוא צריך להתנהל בתוך הדבר הזה. לכן זה שינוי כל כך גדול. ולכן זה היה לי חשוב לשים את זה פה. בעיניי אגב מאוד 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 חיובי הכיתה הזאת, זאת החלום שלי, אבל זה לא לכל אחד. כן. אני חושב שמה שאמרת בהתחלה זה כל כך נכון, המטרות הם הגיידנס, זאת אומרת, צריך להבין בצורה מאוד מדויקת מהם המטרות, לאן שרוצים לשאוף, ומזה לגזור את כל השאר, זאת אומרת, אם המטרות הן חומר, והליטרסי, האוריינות היא פשוט של ידע, אז זה לא כל כך עובד, אבל אם זה השתתפות ואם זה אקטיביות, אז זה כן עובד, אז מאוד מאוד חשוב להבין את המטרות כדי לגרום לדברים לקרות בצורה אחרת, ככה נראה לי. נכון, אבל גם המיומנויות שמוגדרות, הן לא בהכרח כל כך בהירות, מבחינת איך זה מחלחל ואיך זה נעשה בפועל, ולכן גם הקונפליקט זה קושי. שלי, אני בדיוק חשבתי על זה, שבאמת פעם כל מערכת החינוך נבנתה כדי להוציא פועלים, ומאיפה בא בעצם הצורך הזה או הדרישה הזאת, מלמטה, מילדים, מההורים, מהתרבות, מהשינויים סביבתיים, או שזה בא מתעשייה, כי פתאום, ובמיוחד עכשיו אחרי קורונה, אנחנו רואים שמחפשים דווקא אנשים יצירתיים, לתפקידים ולנושאים
צריך לתת להם מענה. אז מאיפה זה הגיע? מלמטה או מהתעשייה? השכלה ממה שאני מכירה הייתה בהתחלה לילדי עשירים, קרוא וכתוב, זאת אומרת זה היה נחשב האליטה, מי שיודע את הדבר הזה. אני יודעת גם שבאיזשהו שלב באמת שהתפתחה התעשייה, היה צורך להשקיע בהון האנושי כדי לתחזק את הדבר הזה, אז חלק מזה בא משם. אני כן יודעת שזה גם דרישה שבאה מלמטה, במקביל. אני לא יודעת להגיד אם זה תהליך אחד, אני כן חושבת שהיו כמה דברים במקביל, כי באיזשהו שלב נוצרה הבנה שזאת הדרך לצמצם פערים. אבל זה תפס את מערכת החינוך, היא לא מוכנה. כאילו משהו, מישהו פספס משהו. מישהו פספס משהו. בוודאי. כאילו זה גם בא מלמטה, זה גם בא מהתעשייה, אבל מערכת שצריכה לתת מענה איפשהו הלכה לאיבוד. ולמה היא צריכה לתת מענה? אני קראתי פעם שמערכת החינוך נוצר במאה הקודם עכשיו, שהיה מעבר מסוסייטי של אגריקלצ'ר לסוסייטי של עיר ושל פרופשנליזם, או בזמנו זה היה פקטורי וורק, והיה בעיה של האנשים, זאת אומרת המשפחות הרחבות שתמיד גרו באגריקלצ'ר, לא היה את המיומנות לפרנסה בעיר, ואם הנהירה לעיר היה צורך לידיעות מסוימות, וכך נוצר מערכת החינוך בארצות הברית מצד הגוורמנט כדי לעזור לסיטיזנס להפוך להיות לאנשים שיכולים לגור בעיר ולא באגריקלצ'ר בכפר או במרחב שחיו מאות שנים לפני כן. ומזה נוצר, זאת אומרת, מזה נוצר השיטה הזאת. והיום זה עדיין כך, למרות שהתעשייה השתנה מאוד. כך אני פעם קראתי, אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה מה שאני זוכר, ומשם זה נוצר. בעצם, אבל הזכרתם כמה דברים. לא, מערכת צריכה לענות על איזשהו צורך, אבל הצורך של מי? הצורך שלנו כחברה זה אזרחים מועילים, והצורך של המדינה כמדינה זה אזרחים מועילים מבחינה אחרת, מבחינה כלכלית יותר, מבחינת הפיתוח, לאייש משרות, לא להיות נטל, זה צרכים קצת מתנגשים. מצד אחד הם מתנגשים, אבל הם גם כן משלימים אחד את השני, כי רוצים הרי שאנשים יכולים לעמוד על רגליהם, כשהם יוצאים לדרך אחרי הלימודים, וצריך לרכוש את המיומנות הזאת. והיום בעולם עבודה שאנשים נשארים בחברה אחת עד שנתיים, אחרי זה יש ניידות כל כך חזקה, ויש יותר entrepreneurship, וגם entrepreneurship personal, כל בן אדם צריך לתכנן את הקריירה ואת החיים בעצמו. אין כבר כמו שלפני הרבה שנים, שפעם ראשונה התחלתי לעבוד ב-IBM, פגשתי את האנשים שהיו שם 40 שנה, זה כבר לא קרה, זה כבר לא קורה, בדיוק כשנכנסתי זה הפסיק. אז היום הניידות הזאת והצורך של כל בן אדם למצוא את המקום שלו, זה משליך גם צרכים מאוד מאוד שונים למערכת החינוך, ככה אני מבין. איך בדיוק, כן. במשפט אחד דניאל נוגע בנקודה העיקרית, וזה העמידה על הרגליים. הסיבה שאנחנו דנים בזה היא בגלל שמערכת החינוך לא מאפשרת יותר, זה לא שהיא נכשלה, אבל היא לא מאפשרת לאנשים לעמוד על הרגליים יותר כשאנשים מסיימים את מערכת החינוך. המורים עדיין גורמים להשראה לתלמידים, זה לא שהיא נכשלת. אנחנו יוצאים ממערכת החינוך ואנחנו אוהבים את המורים והמורות, ואנחנו מעריכים את המערכת, אבל אנחנו לא יכולים לעמוד על הרגליים ולמצוא עבודה. וזאת סיבה רצינית להסתכל ולשאול מה קרה, כי גם מערכת העבודה לא מצליחה למצוא עובדים, וגם אנחנו לא מצליחים למצוא עבודה. זאת הסיבה שאנחנו נמצאים אצל שירי ושואלים מה קרה. כי יש תקלה איפשהו בדרך. כאן דניאל נגע בעצם בשורש הבעיה. נכון, אז בואו ניתן לה להמשיך, אולי היא תיתן לנו השראה. כן, מאוד. אני לא יכול להגיד לך עד כמה אני נהנה. אני שמחה, תודה. אני רק מוסיף ואני אגיד שבעיניי כל זה בגדול, כל מה שאני מציגה פה, בעצם נועד להדגיש את השינוי בתפיסת המורה, שעוד לא הושלמה בעיניי.
והיא עוד לא עברה את התהליך, את ה, את ה, באמת את ההגעה לסוף שלה, של בין להנגיש ידע, מורה כמקור ידע, לבין מורה דרך. ואנחנו עוד לא שם. אז זה ככה, זה הכיוון שאני הולכת אליו. טוב, אם אני אחזור רגע לעוד שיבושים, מורים והורים, ופה לא כתבתי לעומת, כמו באחרים, כי אין פה לעומת. בכוונה שמתי משהו ככה קיצוני, אבל זה לא קיצוני כמו שהוא נדמה. המערכת יחסים, מה זה? לא, אני אמרתי כן, כן. זהו, המערכת היחסים הזו היא עוברת כל כך הרבה טלטלות, והיום זה עוד לא שותפות, והלוואי והיא תהיה. אבל היום יש בטבע, בפח הזה, בין מעורבות להתערבות, שנורא אומרים להגיד, עוד אין את ההכוונה המדויקת, ואין עוד את הכלים גם, זה לא צריך להתמודד עם זה. הורים היום נכנסים לבתי ספר, ואני שוב מגיעה מהצד של המורים, הרבה יותר ממה שהם אמורים להיכנס, הם נכנסים איפה שהם לא צריכים, והם לא נכנסים איפה שהם כן צריכים. עכשיו זו הכללה גסה, אני יודעת, יש הורים מדהימים שעושים באמת, וגם אני בתור הכסת שכבה, עבדתי עם ועד הורים צמוד, דאגתי שהם יהיו לכל אורך הדרך, אבל יש הרבה חוסר, יש יותר מדי איפה שלא צריך, ושוב, מעט מדי איפה שצריך, ובעיניי ההסתכלות צריכה להיות שותפות, וזה הפך להיות קיצוני אפילו שמורים נמנעים ולא רוצים להכניס את ההורים בדיוק מהחשש הזה, וזה כל כך לא נכון. אנחנו אמורים לעשות את הדרך ביחד, האינטרס הוא משותף שלנו, וזה לא אמור להיות ככה. זה גם משהו שצריך מאוד להתמודד איתו, לנהל אותו, וזה לא עניין של מה בכך. דבר נוסף שנכנס פנימה למערכת זה קבלת החלטות מבוססת נתונים. מה שאתם רואים פה זה נגזרת כזו קטנה של הטבלה שאני רצתי איתה במשך שנתיים וחצי על הכיתה שלי. זה ככה ציונים, המון המון מספרים, חישובים, צבעים כמו שאתם רואים, צהוב זה קצת בעיה, אין פה אדומים במקרה, אבל יש גם כאלה, שזו התנגשות מאוד מאוד גדולה. מורים זה אנשים שבאים לעבוד קודם כל עם הלב, כי זו תחושת שליחות, כי זו תחושת סיפוק, כי זו תחושת משמעות, וכל הרעיון הזה של נתונים הוא לא עובר טוב. הוא לא עובר טוב קודם כל כי הוא מתפרש כחוסר אמון, וכמעקב ובקרה במובן המאוד לא טוב של הדברים, וזה מתנגש עם כל מה שהם חושבים על זה שהם אנשי המקצוע, שזה נכון מאוד. אבל היום עוד לא התרגלו להסתכל על נתונים ככלי עזר וכמשהו מספיק משמעותי מבחינת התועלת שלו, מבחינת החלוקת משאבים, בין אם זה אנרגיה, שעות, שעות תקן להוראה, שיחות, לא משנה מה, עוד לא השתמשו בכלי הזה כמו שצריך. ובעיניי באמת המקור הוא תחושות חוסר אמון מאוד כבדה בתוך המערכת. למידה מקרוב לעומת למידה מרחוק, הקורונה כמובן לא פספסה את מערכת החינוך, אם אתם זוכרים את הריבועים השחורים שהיינו צריכים להתמודד איתם בהתחלה, היה מאוד לא פשוט. הרבה מהילדים בעצם לא למדו המון המון זמן, אם תסתכלו על תלמידי חטיבות הביניים, הם הילדים שהיו הכי פחות בבית הספר בשנתיים האלה של הקורונה, והם יצאו מתוך השגרה הזו שהיא כל כך נכונה וטובה, ובעצם מורה הפך להיות איזשהו ריבוע בזום, וזה באמת הוביל להמון המון שאלות. אנחנו עכשיו נפגשים פה בזום וזה לא מרגיש לי רחוק, להפך זה מרגיש לי מאוד קרוב, אבל עברתי עם כיתת החינוך שלי, היינו בסוף י' ב' והמרץ, כאילו שלושה חודשים לפני הסוף, ועברתי פתאום לזום והרגשתי כל כך רחוקה מהם. חינכתי אותם כמעט שלוש שנים, וזה היה נראה לי נורא. ואיך אני עושה את המעבר הזה? ואני רגילה לראות ילד בבוקר ולדעת בדיוק מה שלמה הוא לפי החיוך שלו, הזווית של הפה, ואיך, לא יודעת, יושב עליו הקפוצ'ון. ואני לא רואה את זה יותר, ואני לא יכולה להרגיש אותם, ואני לא יכולה לדעת מה עובר עליהם. וזה ממש, קודם כל צריך לקבל את זה, שזה נראה לי החלק הכי קשה, כי למורים היה מאוד קשה לעשות את המעבר הזה, ואת ההבנה שזה פה כדי להישאר. והיה גם קשה להבין את היתרונות שבזה.
כי בעיניי יש המון יתרונות בזה שהילדים בעצם הכריחו את המורים לתת הרבה מאוד למידה עצמית פה. והיו מורים שבחרו להעביר את הכיתה לתוך הזום, פשוט לשבת עם לוח, לעשות משהו, לא משנה חירה לוח, אבל היו מורים שלקחו ורצו עם זה, ומצאו כל כך הרבה דברים יפים, וכן מצאו את הדרך להרגיש קרובים, שזה באמת היה מאוד מרשים. יש לך דוגמה? יש לך דוגמה? מה הם הצליחו לעשות? אני יכולה להגיד לך, אני בכנות, אני בזמן הזה לא הייתי, זה כבר היה סוף י"ב, והייתה לי רק הכיתה שלי, אז לא יצא לי ממש ללמד, יצא לי קצת לתגבר איזה. אבל אני יכולה להגיד לך שמצאתי למשל איזושהי תוכנה, שבה כל ילד עובד עצמאית, ויכולתי לתקשר אחד על אחד, ולתקן אותו בדיוק בדברים הקטנים, וראיתי כל ילד שבכיתה זה היה לי ממש קשה להגיע, והם גם זכו ליחס אישי ולהרגיש קרובים. וזאת ההתנסות ככה המאוד קטנה שלי. את יודעת, אני חשבתי על ההגבלה הזאת שבעולם העבודה עברו לזום ובעולם בית ספר עברו לזום והילדים וההורים נמצאים בבית ויש להם את אותם הניסיונות ואיך זה משחק, את יודעת, ואיך עולם העבודה. זה שיחק מצוין, אני בדיוק נרשמתי לתואר שני ואמרתי לילדים, הנה, תראו, גם אני סובלת בזום, כולנו באותה סירה. ודווקא זה חיזק בינינו יחסים. הם הבינו שיש לנו את אותם בעיות, וגם הם היו באים אליי ללמוד, ובסוף הקטן אמר, אמא, אצלך הרבה יותר מעניין, אני החלטתי לוותר על כיתה ד' והלאה, נראה לי זה בזבוז של זמן, אני הולך ישר לתואר שני, וזהו. אמרתי לו שזה לא עובד כל כך עדיין במערכת, יכול להיות שבעתיד של הילדים שלך, אבל באמת פתאום שמצאנו את עצמנו עם אותם בעיות, ואיכשהו קורונה אפילו עשתה, כולם שמו אותם באותו מצב. גם מבחינת גילאים, גם מבחינת המיקום גיאוגרפי, מהרבה בחינות. ופתאום אנשים התחילו להסתכל באותו גובה על אותם דברים. תראי, אפשר שאלה? בטח. השורה התחתונה עושה הפרדה בין החלק של הבגרות והחלק של החינוך. נכון. בעצם מה שאני מנסה להבין זה אם זה לא מנתב אותנו למקום שבו צריך שתי מערכות נפרדות. אחת שעוסקת בידע ואחת שעוסקת בחינוך ובערכים. זה קצת אפשר לראות את זה בעולם של בית ספר ותנועת נוער, לפחות ככה זה היה פעם, אבל גם במערכת של שעות הבוקר, מ-8 בבוקר עד 2 בצהריים, לא בהכרח נכון לנסות לערבב את הדברים האלה, ולעשות את השילוב של שלח כחלק מהציונים בבגרות ודברים בסגנון הזה. מה שאני מנסה להבין זה האם לא מדובר בעצם בשתי מערכות נפרדות? תראה, היום זה לא בנפרד, מה גם שתנועת נוער זה בהתנדבות. זאת אומרת, זה לא משהו שכל הילדים מגיעים אליו. אני חושבת שחינוך לערכים, אזרחות טובה, זה משהו שמגיע לכל ילד. וזאת הדרך שלנו להנגיש אותה. אני חושבת שלצפות שילדים אחר הצהריים יספגו את הדברים האלה, זה מאוד תלוי המשפחה שהם מגיעים ממנה, והסביבה שהם גדלו בה, ואלא אם כן אתה ממש מכניס את זה כחלק נפרד ממהלך היום, וגם אז אני לא, למה, אני לא רואה את התועלת בהפרדה. אני כאיזה חינוך לא ראיתי. זה נעשה ככה במקומות אחרים, וחוץ מזה, את התחלת מזה, תזכרי, את התחלת מזה שביקרת להערכתי את המערכת שהיא מאוד ריכוזית, שהיא מאוד, שבמשבשת שבה היא אחת. במקומות אחרים גדולים יותר, עודד אכן פתח את הדלת לזה שחלק מזה שהיא בעייתית, בזה שהיא מנסה להשיג את הכל ולא ניתן להשיג מטרות כל כך חשובות בתעלה, אין לי מילה יותר מתאימה בעברית, את הכל במקום אחד, זה לא הגיוני
וזה גם לא פייר כלפי מערכת שהיא חשובה מאוד בכל מדינה. אנחנו מנסים להפיל את הציפור, זה, אני נזכר באידיום באנגלית, אי אפשר להשיג את הכל בעירייה אחת, אידיום לא מוצלח, אבל זה לא הגיוני. המטרה, המערכת הזאת נועדה לבסס פאונדיישנס מסוימים, והיא משיגה אותם, אבל היא לא יכולה להכשיר את הכל. היא לעולם לא תוכל, בוודאי במאה ה-21. עודד פתח את הדרך, אני אנסה להוסיף את זה קצת למה שאמרת, מיכאל. אם אני מחפש את המורה לתנ"ך הטובה ביותר, רוב הסיכויים שהיא לא תהיה בהכרח המחנכת הטובה ביותר. ולכן אני חושב שיש קונפליקט בין השאיפה למצוינות לימודית, ובין השאיפה להנחיל ערכים ולחנך. ולכן אני חושב שאם אנחנו כבר מדברים שיבוש, יכול להיות שאנחנו צריכים להפוך ממערכת אחת לשתי מערכות. מערכת שיהיה לה 3 ימים בשבוע שתעסוק באקדמיה, בלמידה, בצורה מרוכזת, על ידי האנשים הכי טובים בנושאיהם, ומערכת שתעסוק יומיים בנושאי חינוך. מכניסים את הנושאים של התנדבות, מכניסים נושאים של הכרת הארץ, מכניסים נושאים, אפשר לחשוב על ערכים מכל מיני סוגים, בתוך יומיים או בתוך יום בכל שבוע בנפרד, על ידי האנשים שהם הכי טובים בזה. זה יכול לאפשר לנו להגיע למצוינות בשני התחומים. אבל מורה זה יותר משתי מערכות. מורה חייב להיות איש חינוך. ובעיניי מה שאנחנו אמורים להתפשר עליו זה רמת הידע הטהור. אנחנו אמורים לשאוף יותר לערכים, לאזרחות הטובה ולמיומנויות על פני הידע. כי המורה לתנ"ך, עם כל הכבוד לתנ"ך, ואני אומרת את אותו הדבר על מתמטיקה, זה לא העיקר. המתמטיקה היא לא העיקר. נכון, אבל הילדה שירי בבית ספר רוצה מורה לתנ"ך, היא גם רוצה לפגוש מהנדסת ולהגיד, אם את מהנדסת, אני רוצה להיות כמוך. היא גם רוצה לפגוש כדורסלנית ולחלום להיות כדורסלנית. היא גם רוצה לראות אסטרונאוטית. היא רוצה לראות מיליון ואחד דברים. זה לא רק שתי מערכות שעודד מתאר. יש לה גם בעיות סוציאליות בבית, יש לה גם חוסר באוכל. הבעיות והשרשרת של הדברים שצריך להכניס לאותה ילדה במסגרת האחת הענייה שהמדינה מסוגלת לתת לה, לא מסוגלת להידחק למסגרת אחת. בין אם זה שלושה עניין, יש בזה משהו, יכול להיות שזה שתי אסכולות שונות, ובאמת ראינו בזמנים שונים שזה השתנה, אבל אני מסכימה עם שירי ואני יכולה להיזכר מהילדות שלי שהמורה שהמורות הכי טובות שהיו לי, הם לא אלה שידעו הכי טוב מתמטיקה או היסטוריה, הם אלה שהיו חונכות וחונכים, אותם אני זוכרת, המנטורים. וזה שאלה טובה, אני לא חושבת שיש תשובה חד משמעית. שירי, את רוצה להמשיך? כן, אני רק אגיד עוד אולי אבל מחשבה אחת, כי מה שיש קונפליקט שדי דומה לזה, זה הקונפליקט במורה מקצועי למורה מחנך. של מורה מקצועי לפעמים נוטה להיכנס למקום הזה של המקצועי, של אני באתי להעביר חומר. והמורה המחנך הוא זה שעושה את השיחות, וזה שיודע מה קורה בבית, ועוד הרבה דברים, ובהרבה מקרים זה איזשהו קונפליקט. בין התפיסה הזו, ובעיניי אין דבר כזה מורה שהוא לא מחנך, ואני חושבת שפה אולי השוני בין התפיסות שלנו. זהו, אני חושבת שאפשר ורצוי אפילו לערב בין הדברים, כי גם המורים צריכים את זה בדיוק כמו התלמידים אגב. גם המורים צריכים לראות ולשאוף ולהיות, לשמוע מעוררי השראה, הם צריכים את זה לא פחות מהתלמידים. טוב. אז דיברנו על מערכת חינוך משובשת. אני אשאל אתכם אם אתם חושבים שהתפקיד של המערכת
היא לפעול בעצמה כמשבשת, אולי היא לא רק צריכה להיות הדבר הזה שמגיב, המערכת הגדולה שמקשיבה ומחלימה, אולי היא צריכה בעצמה לעשות את, את השינויים שיחלחלו החוצה. אני יכולה להגיד את דעתי, אלא אם כן מישהו רוצה לעצמו, דניאל. אני רוצה לשמוע את יונתן. כן, אני אתייחס לשאלה של שירי. לדעתי, כל מערכת, גם מערכת ארגונית, צריכה לשמור בליבה שלה איזה חלק של שיבוש. מי שבא מעולם צבאי, למשל, יודע שכאילו בסיס צבאי, כשהוא מתנהל, הוא תמיד יודע שיש את ה-10-20 אחוז שהוא תמיד מוכן לאיזה אירוע, לאיזה תהליך, למשהו שהוא מוכן לשיבוש. גם אני חושב שבית ספר צריך מלכתחילה מוכנות למשהו שיכול לקרות, לאיזה תהליך, לאיזה שינוי, לאיזה הנחתה, כלשהי שיכולה לקרות, כמו שבאמת חווינו את זה עם הקורונה, כמענה, נקרא לזה להיות פסיבי, אבל להיות מוכן. מצד שני, גם להיות פרואקטיבי, זאת אומרת, לייצר שיבוש מיוזמה, מתוך יוזמה, לנסות לעשות גם שיבוש. אני אפילו חושב ככה, שבית הספר כמערכת, צריך להכשיר את אותם, את המורים שלו, ללמוד איך לייצר שיבוש, שיבוש יזום, שיבוש מבוקר. בסופו של דבר, שמורה יודע לייצר שיבוש נכון, שיבוש מבוקר, הוא גם מנחיל את זה לתלמידים שלו. כאילו, שיבוש זה לחיים, זה בשביל דבר. תחשבו על היום-יום שלכם עכשיו, תחשבו בשבוע האחרון, כמה דברים השתבשו לכם? תכננתם, בניתם, יש לכם סדר יום, הכל כתוב באוטלוק, הכל מסודר, הכל ביומן והכל, וכמה דברים השתבשו לכם במהלך היום? וכמה דברים הצלחתם להגיב באסטרטגיה נכונה, לפתור אותם, למצוא פתרונות חלופיים, ובכמה דברים נתקעתם? ואני חושב שזה מסר לחיים בסופו של דבר, שבאמת להיות מוכנים לשיבוש, להיות מוכנים לשיבוש, להיות בנויים לשיבוש, וגם לזרום עם השיבוש, לזרום עם התוצאות שלו. שני דברים המערכת החינוכית נתנה לי, שאני נשאר חסיד לה ומאמין בה לנצח. לסמוך על החברים, היא זיהתה את זה והיא חיזקה את זה, להאמין בהם, לראות את החברים מסביב לי, ולא לחזק אותי, אלא לחזק את הביחד. והדבר השני, והוא עצום, לחזק את הסקרנות. לא, not to crush it, אלא להפך. לעודד את השאלות עוד ועוד, לא לתת הרגשה שהשאלות הן מיותרות, אלא להפך, ללבות אותן. אלה שני שיבושים שהפכו להיות הרפלקסים שלי. ועל זה אני נשאר חסיד גדול של מערכת החינוך הישראלית. אלה השיבושים הישראלים. בהחלט. אני מקווה שאנחנו עוד שומרים על זה, אבל זה בדיוק המעבר שאנחנו צריכים לסיים אותו, להיות המורה דרך, באמת לשמר את הסקרנות הזו, בהחלט. טוב, אלא אם כן מישהו עוד משהו? כן, אני לא חושב שזה עובד. אני חושב שדיסרפשן מתוך הארגון עצמו מאוד מאוד קשה. יש את כל ה-KPIs ואת הזמנים ואת ההספקים ואת הנוהלים ואת התגמולויות ומה הוא נכון. יש את, אתה בטח אולי שמעת על קלייטון קריסטנסן שהוא דיבר על disruptive innovation בתעשייה, והוא מסביר בצורה מאוד מאוד יפה למה incumbent עם כל החוכמה שלו הוא לא יכול לעשות disruption, כי זה פשוט לא הגיוני במסגרת שלו, והאנטרי מבחוץ יכול לעשות את זה, והוא מסביר למה. אני לא יודע איך מעבירים את זה לארגון נון פרופיט מהבחינה הזאת, אבל אני לא יודע, אולי זה צריך לצאת משרד החינוך, זאת אומרת, לא מבית הספר, אבל כי המשרד הוא נותן את כל המסגרת שבית הספר חייבים לפעול בו, וזה גם מסגרת נוקשה יחסית, אני חושב, וקשה מאוד, והתהליכים הם מאוד ארוכים, זה לא קורה תוך שנה, לא תוך שיעור, זה שנים.
עד שיש רעיונות חדשים שמתחלחלים. אבל אולי כדי לקצר, דבר אחרון, אני חושב שקורונה זה הזדמנות עצומה, וצריך לתפוס את זה בשני הידיים, כי כולם עומדים ולא יודעים, והבלבול הזה הוא הזדמנות אדירה, וצריך לתפוס את זה, ממש. אני אמשיך את מה שאתה אומר, הקורונה הובילה להרבה מאוד שינוי תפיסתי, כי השטח לקח לידיים המון דברים. בין אם זה, אם אני לא טועה, זה היה חדרה שהתחילו ללמד בחוף הים ובפארקים ובכל מקום פתוח שהם מצאו, בין אם זה בתי ספר בתל אביב שעובדים היום באופן קבוע כבר עם יום מהבית של למידה מרחוק כדי לעודד מיומנויות, זאת אומרת, הדברים מתחילים לזוז כן בכיוון של הפתיחה, של כן יותר אפשרויות ויותר עצמאות גם למנהלים וגם לרשויות. כן. אז אני מאוד מקווה שימשיכו במגמה הזו. אולי ביק... סליחה, אני מפסק, אני מפסק. לא, אתה לא מפסיק, אתה נשאר, אני רק רציתי להגיד שבדיוק על זה הזכרת לי שיום אחד הקטן שלי בא מבית ספר ואומר, אמא, את לא יודעת איזה יום מדהים היה לי. אמרתי, מה קרה? כי הוא ממש לא רוצה ללכת לבית ספר. מה קרה? אומר, אמא, כל היום למדנו בחוץ. זה עדיין בבית ספר, אבל הם למדו איתם בחוץ. וזה כל כך, זה הזכיר לי את הכדורים שהראית על הכיסאות, את משנה סביבה לימוד, וזה נותן להם המון עניין, פתאום okay. יש שינוי, הם אוהבים את זה. אני חושב שהשאלה העיקרית, זאת שאלה האם תפקידה של מערכת החינוך הוא לשמר, או ליצור עתיד שונה. זאת אומרת, אם תפקידה של מערכת החינוך הוא לשמר את המערכת הקיימת, את מערכת החינוך, את המערכת השלטונית, את מערכת הכספים הקיימת, את הטכנולוגיה הקיימת, אז היא אמורה לספוג את השינויים שבסביבה, את השימושים, ולהכיל אותם ולהמשיך בשיטה קיימת כדי לא לייצר יותר מדי ויברציות. אם לעומת זאת אנחנו רואים את מערכת החינוך כמה שבונה את ההובלה העתידית, את השינוי, את היצירה של דיסציפלינות חדשות, את היצירה של עתיד שונה מאשר הרגיל, אז צריך שהמערכת תיזום שינויים, תיזום את השיבושים, תוביל אותם ולא תהיה רספונסיבית ומכילה. זה הכל תלוי באיך אנחנו מבינים את התפקיד של מערכת החינוך. זה לא רק איך אנחנו מבינים, יש כבר צפי שמחקרים שאומרים שבעשור הקרוב 75% של מקצועות החדשים שיהיו עדיין לא הומצאו, לא קיימים היום. 75%. מה זה אומר? שכשהבנים שלי יסיימו את בית הספר, אני לא יודעת בכלל איזה מקצועות יהיו. אני לא יודעת היום להגיד להם תלמד יותר מתמטיקה או מדע או זה, או תהיה עורך דין, כמו שפעם אמרו. ופה מדובר באמת על המיומנויות ששירי דיברה, סט אחר של דברים שאנחנו חייבים לפתח, ולא רק אצל הילדים, גם אצלנו. מדברים את זה בכל המערכות, בכל סוגי חינוך, לכולם. אני מסכימה איתך, טניה, ואני חושבת שאחד הדברים זה שאם המורים צריכים להתרגל, אני חושבת שמה שילדים צמאים לשינויים, כמו שהבן שלך התלהב ללמוד בחוץ, והם מאוד מאוד התלהבו מהקפסולות ומכל מיני דברים, ואפילו הזום בהתחלה היה ממש מגניב, הם ראו סרטונים, ילדים מאוד צמאים לשינויים. אני חושבת שזה באמת צריך להגיע מלמעלה, כי יש מורים שהם המון המון זמן במערכת, והם רגילים לעבוד בשיטות מסוימות ודרכים מסוימות, וזה צריך לבוא מלמעלה. אם המורה לא באמת, לא רוצה להשתבש בדרך שלו, כמו ששירי הציגה את זה מאוד יפה, זה לא יגיע לילדים, לדעתי. אני אוסיף את זה, ואולי הדבר ש... נכנס... סליחה, שירי. לא, רק משפט שמורה נכנס לכיתה לבד. הוא מנהל את הכיתה, כאילו הדלת מסגרת, הוא שם עם הילדים, ובסוף מה שקורה זה מורה. כן, מיכאל. אולי הדבר שאני חושב שצריך להציק... במקומות שבהם השיחה הזאת לא מתקיימת, שאין שיחה פתוחה מה המיומנויות שינחילו לילדים שנכנסים למערכת החינוך,
עבודה, שיחה גלויה, אמיתית, כנה, כי בשקט בשקט כל אחד מאיתנו שולח ילדים למערכת החינוך מתוך תקווה, אמונה, שהם רוכשים מיומנויות לעבודה. אנחנו לא עושים את זה מתוך התייפיפות, אנחנו עושים את זה מתוך תפילה שזה ינחיל להם עבודה ועתיד. ואם לא מתקיים כזה דיון, או אם זה לא נעשה, אם זה לא מנחיל להם מיומנויות לעבודה, לא רק שאנחנו בצרות, אנחנו חוטאים. כן, אני לגמרי מסכימה איתך. טוב, קצת על החינוך המשבש שלי. הדבר הראשון שבחרתי לשים זה דווקא הדבר שלכאורה הוא לא משבש בכלל, העקביות והאמון. ואם אני אחזיר אתכם רגע לבית ספר שצמחתי בו כאשת חינוך, זה לא מובן מאליו שם. התלמידים האלה מגיעים עם צורך לשרוד, עם יכולת מאוד נמוכה לתת אמון, וכמות המבחנים שהם העבירו אותי בשנים האלה היא מטורפת. אז דווקא מהמקום הזה העקביות והאמון היא כל כך, זה כל כך משבש עבורם, זה כל כך לא הדבר הטבעי, זה כל כך לא הדבר המובן מאליו. והדוגמה הראשונה, בטח ובטח גם עם ההורים שלהם, זה ההשגרות שעשיתי עבורם. אמרתי מקודם שמאוד שיתפתי הורים. אני כמחנכת בימי ראשון, בין שעות הבוקר לצהריים, לפעמים הייתי, הם היו שמים לב אם אני הייתי מתעכבת, כי היה לי קצת עומס, הם היו שואלים אותי מה קורה, למה עוד אין הודעה. הם היו מקבלים מה היה השבוע, מה היה שבוע שעבר, סליחה. בדרך כלל זה היה יותר לכיוון החברתי, של איזה הרצאות היו, או מפגשים או שיחות משמעותיות, ומה יש השבוע. בין אם זה מבחנים, או תכנים, או הרצאות, או מפגשים, ואם יש איזשהו מסר שחשוב לי שהשבוע יעבור בכל הבתים, אז זה היה שם. ובעצם ככה חיברתי אותם. הם ידעו מה קורה, הם היו מעורבים יותר בחיים של הילדים שלהם. הם קיבלו לנושאי שיחה. הם יכלו לשאול את הילד איך היה היום בהרצאה, כי הם ידעו שהיום הייתה הרצאה, שהיום בא מישהו לספר להם על הצבא, או מישהו שספר את הסיפור חיים שלו, או משהו כזה, והם היו ממש חלק. אז זה להורים. חוץ מזה, הודעות פרגון. מורה מחויב לטפל בכל בעיית משמעת ולעדכן הורים ולעדכן את כל מי שאפשר. אבל לפעמים שוכחים קצת שדווקא הדבר הזה הוא מה שעושה את השינוי הכי גדול ולאורך זמן והכי משמעותי. אז גם על זה מאוד הקפדתי לקחת את הזמן, לשלוח, להראות לילד, להראות לכולם, אם היה אפשר גם לספר לכל בית ספר על כל הצלחה. ועכשיו מגיע הפרויקט שלי, שהתלבטתי איך אני מציגה אותו פה. הפרויקט שלי זה ילד שקראו לו בבית ספר הפרויקט שלי. ובכל תת הוא היה ישן, או במסדרון או בכיתות אחרות, כי הוא לא רצה להפריע, כי הוא יודע שהוא מאוד מפריע בכיתה. זה היה לו מאוד קשה להתרכז. וכמובן שהבית מורכב, וכשהגעתי ביוד לראות את הבית שלו היה לי מאוד קשה. לא כי הבית לא מטופח, אבל כי החדר שלו היה כל כך קטן. ודווקא עבורו העקביות הזו והאמון היו כל כך אחרים ממה שהוא רגיל. ואם יש משהו שהכי ממחיש את זה, זה שבאמצע כיתה י' אחרי שאנחנו כבר שנה וחצי עושים דרך משותפת, וכמות השעות שהשקעתי בשיחות איתו, באמת אי אפשר לספור אותה. מגיע היום ויש כיתה מרוסקת, הלוח שבור והמנורה בתקרה ושולחן וכיסאות הפוכים, וזה באמת נשבר לי עליהם. וזה היה שבוע שהייתי אמורה ביום שישי ללכת למשחק כדורגל שלו, כי הוא משחק בכדורגל במבחרת, ונורא השתדלתי, גם הייתי באיזו תחרות MMA פעם של הילדים, בקיצור, מה שהזמינו אותי הלכתי, ונורא התלבטתי. וכמובן שהשענו אותו, כי זה היה ונדליזם באמת מאוד חמור, והתלבטתי מה אני עושה, והאם ללכת למשחק כדורגל הזה שאמרתי שאני אלך, האם זה מוריד מהמשמעות של מה שהוא עשה? איך אני נתפסת אחרי זה? האם אני נתפסת כחלשה אחר כך? כאילו מה זה אומר על מערכת היחסים בינינו? והתייעצתי
ועם הורים, והיו שומרו ככה, והיו שומרו ככה, ובסוף החלטתי שאני הולכת, כי מה שהיה חשוב לי להבהיר זה שאני יודעת שהדרך לא קלה, ואני יודעת שיהיו עליות ויהיו ירידות, ואני מקבלת את זה, וזה לא מפחיד אותי, וזה לא גורם לי להיות שם פחות, וזה לא אומר שאני הולכת, וזה לא אומר שאני ניבלת ממנו, וזהו, והמשכנו בדרך ביחד. והפרויקט שלי מצלח מאוד, שתדעי, לב ולב. זה ככה ההתכתבות שלי עם המאמן שלו בכדורגל, והדבר הבא שהוא באמת משבש בעיניי זה שמצאתי, כאילו חפשתי את הדרך להגיע לכל בן אדם משמעותי שנמצא בחיים שלהם. ופה ממש ירדתי לפרטים, כאילו, הגיע, מתי הגיע, תהיה, לא תהיה, מה עשה, איך זה, איך זה. אבל גם הייתי חלק משלו, כי שאלתי אותו למשחק, ובסוף הם ניצחו, ואיזה כיף, ופרגנתי, ואני חושבת שזה כל כך משמעותי, שנהיה שם, ושנייצר את השותפות הזו עם כל מי שרוצה להיות שותף, כל מי שבעד הילד, אני איתו. ואני אשמח לשתף ולהכניס וכמה שיותר, רק שיותר אנשים ירימו ויגידו וידברו את אותה שפה ויגידו לו שהוא יכול. מעבר לזה אני לא הייתי המורה הסטנדרטית, הייתי מתקשרת בבוקר לילדים שלא היו קמים, היו תקופות שהיו לי ארבעה ילדים שהייתי מקימה בין 7-7:15 בבוקר, ברמה כזו שהייתי מחכה בטלפון עד שהם מגיעים לשירותים, פותחים את הברז מים כי אחרת הם היו עדיין במיטה, כי אני גיליתי אחרי כמה פעמים שאם אומרים לי בוקר טוב וסוגרים, סימן שהם חזרו לי שם. אז הייתי מחכה שהם היו מגיעים למקלחת, פותחים את הברז מים, הייתי שומעת את הברז מים, ואז הייתי אומרת לו, אוקיי, בסדר, אז נתראה בבית ספר, וכמובן שב10:50 גם בודקת שהם בדרך. וזה לא היה פשוט, וזה לא מובן מאליו, כי יש סביב זה המון שאלות. כי השאלה הראשונה היא, ואיפה האחריות של הילד? ולמה הילד בן 17 לא מצליח להקים את עצמו מהמיטה? ואיפה ההורים? ואולי את מורידה ממנו את האחריות הזו, ואז הוא התרגל שכל הזמן עושים בשבילו. ואני החלטתי שאני תופסת את זה כבדיוק הפוך, כי אני לא מקלה עליו, להפך אני מקשה עליו. אני דורשת ממנו להתמודד, אני דורשת ממנו להגיע כל יום לבית ספר ולשבת וללמוד, לא רק להיות בבית ספר. להיות בבית ספר זה לא מספיק, ולקחת חלק, ולהיות פעיל, ובעיניי זה לא להקל, זה בדיוק הפוך. נועל 8:08, 8 דקות אחרי 8, לראות שהילדים נמצאים בכיתה, תראו הם רצו להקל עליי, אז הם הכינו לי כאלה אימוג'יז, כדי שאני לא אצטרך לתקתק, אני אוכל פשוט לשלוח כזה, מי עוד לא פה ולמה, ובוקר טוב כוכב, נורא התחברו לעניין הזה. טניה, איפה החבילת טישו כשצריך אותם? היא לא מוצא אותה. ואין ספור הזדמנויות כמובן, שזה גם קורה להמון שאלות. כאילו, עד מתי? עד מתי? ואני החלטתי שאין, כאילו, אין סוף. באמת, כל עוד הם פה, אני איתם, באמת, עד שננצח. והניצחון מוגדר לפי, לא לפי מה שאומרים בחוץ, כי זה לא מעניין, אלא כל ילד לאן שהוא יכול להגיע, ולשם אנחנו נגיע. אז באמת אין ספור הזדמנויות. זה, כן, האחרון. אני לא בן אדם רגוע, אני לא יודעת אם אתם שמים לב. ואף פעם לא הייתי רגוע בכיתה. אני באמת אומרת שכשאני הייתי נכנס לכיתה, הרעש היה מתגבר, הוא לא היה יורד, כי אני אוהבת את זה, כי אני לא יכולה עם זה שהם יושבים וכאילו כל אחד בשלו. ממש לא, אני רוצה שהם יעבדו ביחד, בנושא שהם ישאלו שאלות, ואני רוצה שתהיה שם עבודת צוות. ושהם ידעו כל אחד מה שלו, מה החבר שלו, ושהם ישימו לב שמישהו לא נמצא. אני רוצה את כל זה. כאילו, המתמטיקה זה הסיבה שאני נכנס לכיתה, אבל זה לא המהות, זה לא המשמעות. ובעיניי זה הייתה רק ההזדמנות לקחת אותם ככיתה ולייצר מהם את הביחד הזה שדיברת עליו. מיכאל, זה בדיוק זה. כאילו, אין, זה לא, אין דבר כזה לבד ואין דבר כזה לא יכול, כי כולנו פה בשביל כולם. אז אצלי היה הרבה רעש. וזה גם משהו שלא פשוט בבית ספר להבין אותו, אבל אני מאוד אוהבת את זה, וגם המשרד שלי אגב בהתאם, כאילו תחנת רכבת. אז חוץ מזה שהייתי מחנכת, הייתי גם בעלת תפקיד, וגם שם הכנסתי כל מיני דברים, והחלטתי שבמקום להשקיע בשעות קבוצות קטנות אחרי הבגרות,
שנכשלים בה, אז אני הולכת לעשות תגבורים לפני הבגרות, מהרגע שכאילו מתחילים ללמוד, אני עוקבת אחרי כל המבחנים, ואיפה שצריך אני מכניסה את מה שצריך, תגבורים, מרתונים, שעות פרטניות. עשינו פסטיבל להיסטוריה, שזה היה הבגרות הראשונה שלה, ואני החלטתי שאין מצב, אין מצב, כל מי שיכול מצליח שם. הבאתי את אחותי המאממת, את החברות שלה, את הבני שירות, את כל המורים להיסטוריה בבית ספר כולם, וחילקנו אותם לקבוצות, עשינו כמה מפגשים כאלה, זה היה מדהים, כאילו הרע שהיה שם של לומדים, ולאן מתחרקים, ואני הולך ללמוד את זה, ואני הולך ללמוד את זה, והיה מדהים. וזאת הגישה, כאילו, הם אחר כך ביום שקיבלו את הבגרות, אז את התוצאות, המשרד שלי היה בכניסה לבית ספר, והם ממש עשו תהלוכה אחד אחד, והם יצאו בתרועות כאילו מהחדר של איזה כיף הצלחתי בבחינה, וזה כוח מטורף. כאילו, אין באמת סיבה להיכשל ולתקן. הרי המטרה היא להשקיע את המאמץ עכשיו, להצליח ולעמוד כאילו בסדר של הדברים, אחרת אחר כך. אותו ילד שהיה לו גם ככה קשה בהתחלה, אז עכשיו הוא גם צריך ללמוד כמו כולם, וגם להשלים את מה שהוא לא הצליח בו אחר כך, אין בזה שום היגיון. אז כאילו את אותם משאבים פשוט להעביר אחורה, לאן שהכי הגיוני שהם יהיו. ניפוץ תקרת הזכוכית. הילדים שמעו ממני הרבה את הביטוי אין אופציה, ודאגתי שגם המורים ישמעו את זה, אותי אומרת לילדים, כי ברור שאנחנו לא נצליח עם כולם, וזה בסדר, וזה הגיוני, וברור שלא כולם יגיעו לבגרות למשל, אבל אם אנחנו מראש נחזיק בזה, ונגיד זה בסדר שנגיע ל-80% ולא נכוון ל-90, אז אנחנו לא נגיע גם ל-80. כי אם אנחנו נוותר על מי שנראה לנו שאפשר לוותר עליו במסגרת כאילו ה-20% שלא מגיעים, אנחנו לא נגיע גם לזה. וזה משהו בתפיסה שבאמת אומר אין אופציה, ולא מוותרים. וזה עובד. כאילו זה גל כזה שסוחף אחר. נתונים כבסיס לקבלת החלטות לא מוחלטות. היה לי ילד, הוא הגיע ל-י"ב, ליווינו אותו, הוא היה לו קושי רגשי מאוד גדול, ליווינו אותו, כמובן דאגנו שהוא יקבל את הטיפול שהוא צריך, והוא סיים את י"א עם 3 בגרויות חובה שהוא לא עבר. ולפי כל התרשימים והרמזור ואיך שמסתכלים על זה, ילד אדום. אדום אבל אדום, כאילו ילד גם ככה חלש כאילו בהגדרה, וצריך עוד להשלים 3 בגרויות כבדות, ולכאורה כאילו די, תחילת י"ב, מה כבר אפשר איזה? וכמובן אף אחד חוץ ממני לא ידע שהוא צבוע באדום, כי אני לא הסכמתי שהמורים שלי ידעו את הרמזור הזה, זה לא היה מקובל עליי, שהוא טוב כאילו לקבלת מושג כללי, אבל מבחינת חיזוי אני לא רציתי את זה, וגילינו שהילד ממש טוב בשמיעה, וגילינו את זה לדעתי בדצמבר של י"ב, ונתנו לו פודקאסטים ללמוד מהם, והילד סיים עם בגרות מלאה, כי נכון שלכאורה זה ילד שאין מה לעשות, כמה משאבים, כאילו הזמן מוגבל, הפרטניות מוגבלות, הכל מוגבל כל כך, גם האנרגיה מוגבלת, אבל מצאנו את הדרך, והוא סיים עם בגרות, וכאילו, והוא הולך עם ראש למעלה וחיוך, זה מדהים. וגם פה כמובן אין ספור הזדמנויות, כי אין ספור הזדמנויות, ונכון שזה עושה את החיים קשים, אבל זה גם עושה אותם הרבה יותר מספקים, וזה לא פשוט לבקש ממורה עוד מועד ב' ועוד שעה פרטנית, ותמיד יש את הקונפליקט הזה של רגע, אבל הוא הפריע לי בשיעור, אז למה שאני אתן לו פרטני? ובגישה שלי אם תיתן לו פרטני הוא לא יפריע בשיעור הבא. וזה גישות חינוכיות שונות, אז גם על זה צריך ככה לגשר בתפיסה שלי. זהו, עד כה ופנינו לאן. קצת מה שחשוב לי שתלכו איתו. אני יודעת שהמערכת נראית כאילו עדיין מכינה פועלים לתעשייה, לפחות באיך שנראית כיתה כשנכנסים במבט ראשון לרוב הכיתות היום, אבל זה לא ככה באמת, ואנשי חינוך עושים קסמים, באמת. קסמים שוקחים המון זמן, אבל הם קסמים. והם משתנים, והם משנים איתם את המערכת, ובעיניי, עצוב להגיד, אבל זה בא מלמטה. יש הרבה שיקולים של נראות בהחלטות שמגיעות מלמעלה, בטח ובטח מתי יראו הישגים, ולכן קשה להשקיע בדברים לטווח ארוך.
ויש הרבה דרכים לעשות חינוך. יש שלושה דברים שאני חושבת ככה שעוד ייכנסו בעתיד הרבה יותר חזק. אחד זה באמת הרעיון של ניתוח נתונים ופרסונליזציה. כמו שגם היום בחוץ, בכל דבר אחר מנסים לעשות את ההתאמה הכי אישית, אז יש היום כבר כל מיני פיתוחים של אפליקציות שלוקחות בחשבון את הנתונים גם של הנוכחות, גם של הציונים וגם של המצב הרגשי, ועושים איזשהו ניתוח ומקבלים תמונת מצב גם של, של היום וגם של מגמות. זאת אומרת, הילד בירידה, בעלייה, איפה כדאי לשים לב, אפילו יש כאלה שעושים מפה כיתתית של איפה כל אחד ביחס לאחרים, באיזה כישורים יש לזה ואיך אפשר לשלב ביניהם. זאת אומרת, יש היום כבר, זה בהתחלה, אבל לדעתי לשם אנחנו הולכים. הדבר הנוסף, שתפיסה שגם הביאה להיאבק החברתי לפרוח, של בעצם למנוע ולא לתקן אחר כך, שאני מאוד מקווה שיכנס הרבה יותר חזק, באיזשהו שלב, אני מאמינה שיבינו את המשמעות גם הכלכלית של הדבר הזה, והתנהלו בהתאם. והדבר השלישי שהוא קצת בנפרד וקצת גם לא, וקצת גם מגיע מתוך בית ספר אפילו, ולכן זה לא בהכרח נכנס, אבל זה איזושהי סינרגיה. דיברתם על שיבושים שבית הספר מוציא או לא מוציא, או המערכת מוציאה או לא. אני חושבת שבית הספר בתוך הקהילה שהוא פועל בה יכול לעשות המון, ולשבש המון, ולשנות המון. ויש כבר היום קהילות מורים, זה כבר לא השתלמויות, זה קהילות מורים, וגם הכיתות כבר מתנהלות קצת יותר כמו קהילה, ובית הספר כקהילה, יש אפילו תפקיד כזה של רכז בית ספר קהילתי. ויש, יש, וזה אני מאמינה שמכל אלה ייכנס הכי מהר, כי יש בזה המון המון כוח גם למורים. זהו, נראה לי. חוץ מתודה, הנה תודה, נכון? קפץ תודה, יופי. עכשיו אני אשמח אם אתם רוצים להגיד. יש לי שאלה. רק תעצרי את השיתוף שאנחנו נראה אחד את השני. כן, רק שנייה, אני אפתח פה גם את המצלמה. יש, סליחה, עכשיו. יש פיל, אומרים, יש פיל בחדר. What's the elephant in the room? הפיל שאני רואה הוא, זה תכני הלימוד. והבגרות שהוא מבוסס על תכני הלימוד. והרלוונטיות של תכני הלימוד גם מצד הצורך או להמשך הדרך וגם כן הרלוונטיות בעצמן. אני אתן לך דוגמה רק להמחשה. הסתכלתי על תוכנית הלימודים למתמטיקה לכיתה ט' וראיתי גיאומטריה וראיתי תרגילי גיאומטריה שהבת שלי צריכה לעשות, ונזכרתי שאני אף פעם לא הבנתי גיאומטריה, אף פעם לא נכנסתי לראש, לא הולך, לא מבין, הרוחות האלה, הדברים האלה זה לא עבד, אבל אני עשיתי תואר שלישי בהנדסת תוכנה, ועבדתי באינטל כמה שנים, ולא התקלתי בגיאומטריה, לא קרה, גם בפיתוח, גם בהנדסה, גם בפרויקטים, לא קרה. אז השאלה היא, מהו הפאזל הזה שנותנים לילדים לפתור כשאין לזה יתום? אבל יש פעילה גדולה יותר. החלוקה הזאת של תכני לימוד ליחידות אבסטרקטיות, לדוגמה, מלמדים אלגברה, מלמדים טריגונומטריה, אני אתן לך דוגמה, בתואר ראשון למדתי משוואות דיפרנציאליות, אם אני זוכר את זה נכון, וזה היה מאוד אבסטרקטי. בשנה ב' למדתי הנדסת חשמל, ופתאום הפעלתי את הכל. פתאום המשוואה הזאת הייתה זרם שאפשר למדוד אותו, וההתנהגות הזאת אפשר היה לראות באוסילוסקופ. והיה לזה משמעות לבניית מעגל שאו עובד או לא עובד, או עושה משהו צריך לעשות, או לא עושה צריך. זאת אומרת, יש, זה נראה לי, זה אפיל. זאת אומרת, יש הרבה מאוד עשייה שתיארת, איך להתגבר, איך להגיע, איך לעשות, אבל הקושי הוא בחומר. והשאלה היא,
סליחה? זה לעשות למרות. כן, אבל הלמרות הזה, מהו המיומנות באמת שמלמדים שם? בדרך שאני מסתכל על זה, הוא המיומנות היחידה החזקה שאני רואה שמלמדים, וזה מיומנות טובה, אבל לא, אני לא חושב שהפרופורציה הנכונה היא, זה להתגבר וללמוד משהו שאין לו רלוונטיות ואין לו צורך ואין לו הבנה, אבל מתגברים. אבל זה לא המטרה. אז את יודעת, ועושים את זה במשך 4 שנים יום יום, וזה קשה, זה מאוד קשה. אני חושב שמבוגר שהיה נכנס למערכת כזאת היה מתפטר, היה מחפש מקום עבודה אחר, כי זה לא רלוונטי, זה לא הגיוני. ואני חושב שהקורונה מאפשר לחשוב אחרת. זאת אומרת, בניסיון שיש לי עכשיו עם בתי ספר, אני מגלה שיש גמישות. לאן זה יוביל אני עוד לא יודע, אבל צריך למצוא... דניאל, זה לא המטרה של מסגרת החינוך. יש מורה כמו שירי שלקחה את היוזמה ושינתה את המסגרת שבה היא מלמדת, אבל המטרה של מערכת החינוך היא להיות בייביסיטר, להחזיק את הילדים משעה 8 עד 3 או עד שעה 2, זאת המטרה. וואו מיכאל, נו, מטרה של מי? מי הגיע אותה ככה? למרות שהיא אגב מתנהלת ככה, בפועל היא מתנהלת ככה, ואפשר לראות את זה, גם מעמד המורה נמוך בגלל זה. אלא אם כן יש מורה או מורה כמוך שלוקחת יוזמה והופכת, פליפינג. אבל המטרה היא, שאלת השאלה הזאת בהתחלה, המטרה היא לשמש, ודניאל ניסה לענות לך בהתחלה, מה המטרה היסטורית. המטרה היסטורית הייתה לשמש בייביסיטינג, להחזיק את הילדים, וגם היום בארצות הברית מתנהל אותו דיון, המטרה היא לשמש בייביסיטינג. עודד ניסה לפתוח את הדלת באופן שונה, ואת ענית למעשה על זה, הוכחת את האניגמה, הוכחת שאם מישהו בא ומנסה לשנות את הסדרים, הוא יכול, אבל אם היו מקשיבים לך המון מורים לפרזנטציה שעשית, היו נכנסים בך, סליחה לביטוי המכוער, הם היו נכנסים בך והיו אומרים, איך את יכולה להציע שאנחנו, שיש לנו, אנחנו לבד, אין לנו בעל, אנחנו עם 4 ילדים בבית, אנחנו ניקח ולבד ניזום את הכל, מה שמערכת החינוך לא עושה עבורנו, עם משכורת כל כך נמוכה, אנחנו ננסה לשנות את הסדרים. את בעצם עושה מה שחייל, סמל בצבא עושה, משנה ביזמות את הכל במו ידייך, עם הכישרון האישי שלה, שזה עצום, מה שאנחנו קוראים באנגלית, it's awesome. אבל האם לאורך כל שדרת מערכת החינוך, כל המורים והמורות מסוגלים לעשות את זה, זאת שאלה שאת צריכה להתמודד איתה לבד, לא איתנו. האם את מציעה שכל מורה ומורה, בכל עיר, עיירה ומקום מסוגלים לעשות את זה? האם כל אחד מהם יכול להיות שירי? אני לא יודע לענות על זה. יכול בטח. רוצה זה דבר אחר, ויותר מזה אין להם גם את התנאים. רוצה, אולי כן, יכול. הבת שלי הייתה מורה והייתה צריכה לקבל food stamps ועזרה מהוולפר, מכיוון שהמשכורת כל כך נמוכה, לא בישראל, כאן בארצות הברית. זה נוראי. כיוון שהמשכורת היא מזעזעת. איך מורה יכולה ללכת עם הראש לגבוה ככה? זה אחד המקצועות האציליים ביותר, עם קשיים עצומים. רוצה, כן, יכולה, מאמינה מאוד, אני נורא מאמין במורים ובמורות. יזמות יש בתפקיד, יכולת ושדרה מאחורה. אני לא מציע תשובות, אני שואל את השאלות למול הפרזנטציה המדהימה שנתת. אני יכולה להגיד לך שגם לא היה לי קל בבית ספר, וזה בכנות. הרגשנו לא את זה. אבל בסדר, לא מכרתי קל. את מה שאנחנו קוראים רול מודל, שחשוב שיהיה על מנת שילכו אחרייך ויעשו כמוך. אבל הקשיים, חשוב נורא לזכור גם את הקשיים, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אני שמאמין שהשמש זורחת יום ולילה, שהצבעים הם רק ורודים,
צריך לזכור גם את הקשיים, את המציאות. והמציאות היא לא קלה, אנחנו שולחים מורים ומורות למשימה בלתי אפשרית, לא כזאת של תום הנקס, שיש מפיקים מאחוריו, אנחנו שולחים את המורים והמורות למשימה בלתי אפשרית, בלתי אפשרית. עם ילדים שזורקים עליהם נעליים, שיורקים עליהם, לא לשכוח את זה. תגידי שירי, מה החלום שלך? לאן הפניך מסתכלות עכשיו? החלום שלי זה לעשות את זה יותר טוב בגיל יותר צעיר, אבל מערכתית. בעיניי המערכת גם לא אמורה להתמודד עם כל מה שהיא מתמודדת, אבל גם לא עושה את זה טוב עם מה שהיא כבר כן עושה. והשינוי צריך לבוא בדברים אחרים לגמרי. צריך לבוא בראייה הוליסטית יותר, משפחתית, בגיל צעיר. זה אמור להיות כל כך הרבה יותר מקיף ממה שזה. ואם יש עוד שינוי שהייתי מייחלת לו, זה שבעיניי יהיה כל כך משמעותי במערכת, זה באמת המבנה משרה פה בארץ הוא לא הגיוני למורים. מספר השעות שהם בכיתות לעומת מספר השעות של הכנה, של שיחות עם תלמידים, הוא באמת מה שסוגר עליהם בעיניי, וזה מפתח מאוד גדול. להגיד לך שיום אחד, אני בגיל 16 רציתי להיות שרת החינוך, ואני גילוי נאות. לא בטוחה שאני אגיע לשם, האמת. אני לא יודעת, הפוליטיקה קצת קשה לי איתה. לא יודעת, נראה. יש מקום אחד היום בעולם שמאוד התחזק. התקווה למערכת החינוך היא משם, וזה התעשייה. התעשייה בעולם הפכה להיות המקום החזק ביותר בעולם במאה ה-21. אם יש תקווה למערכת החינוך, זה שהתעשייה תירתם, כי העובדים לתעשייה יבואו ממסגרת החינוך. התעשייה חייבת להסתכל על מערכת החינוך ולהגיד, אלה העובדים של העתיד שלנו. מערכת החינוך חייבת להפוך להיות המטרה הבאה של התעשייה. בשביל זה, דרך אגב, המיומנויות של מערכת החינוך חייבת להתאים את עצמן להיות מיומנויות לתעשייה, אבל הכספים, המסגרת חייבת להיות מסגרת שהתעשייה אומרת, אנחנו באים לעזור לכם. אין תקווה אחרת. כל הכסף היום בעולם נמצא בתעשייה, לא בממשלה, לא בשום מקום אחר. כמי שנמצא היום כולו בתוך התעשייה, אין מקום אחר. התקווה תבוא שירי משם. והיא תבוא. אני חושב שיש כבוד אני בטוח. גם אקדמיה. גם אקדמיה דיברנו, כמה חשוב, וגם דיברנו עם שירי שהחינוך צריך להתחיל בהורים. נכון? כלומר שהתעשייה באו ממערכת החינוך, זה יקרה, זה יקרה. אין לי שום ספק. אתה בעצם מצטט את החזון של סטף ורטהיימר. נכון, שאני מכיר אותו, הכרתי אותו, כשהוא התחיל. של מי? סטף ורטהיימר. כן. הכרתי אותו כשהוא התחיל את האזור שלו, וגם את הבן שלו, את החזון המדהים שלו. זה יקרה, אין שום ספק שזה יקרה, כי אחרת התעשייה תחנק. זה יקרה אם התעשייה תעשה משהו נפרד. לא, היא לא יכולה, היא לא רוצה, היא לא רוצה בזה דרך אגב. היא לא תעשה שום דבר נפרד, היא לא מעוניינת לעסוק בחינוך בכלל, אבל היא תעזור לחינוך. היא לא תעשה שום דבר נפרד. אני לא חושבת שיש אמון הדדי בין שתי המערכות. כאילו לכאורה זה שני יקומים נפרדים לגמרי. אז יש מדיאטורס, עודד גם נגע בזה, יש מדיאטורס שנמצאים בין לבין, בין מערכות החינוך לתעשייה, והם יעזרו לזה לקרות. אנחנו נמצאים באמצע, ואנחנו עושים את הגשר בין שני הדברים האלה. אין דרך אחרת, אין שום דרך אחרת. העולם יצר יותר. אנחנו בעצם פה בשני כובעים, אנחנו גם כהורים באים מלמטה עם הילדים שלנו, ואנחנו גם אלה שנמצאים בתעשייה ויכולים גם לבוא משם או באקדמיה. אחד המקומות שזה באמת קרה. גם בגלל הקורונה, בגלל שההורים הפכו להיות המורים בבית, בעצם פתאום זה הפך להיות בעיה ציבורית, וההורים ממשיכים בעצם את החינוך בבית. טניה בעצם נגעה בזה. וכל הקהילתיות גם.
טניה בעצם נגעה בזה, אוניברסיטאות היום נפתחו לתעשייה, ותעשייה היום מאוד מעורבת באוניברסיטאות בהרבה מקומות בעולם, וזה גם עוזר לאוניברסיטאות להתקיים, להישאר פתוחות, וגם האוניברסיטאות צריכות את אנשי התעשייה בגלל הפרקטיקה, ותעשייה צריכה את האוניברסיטאות בגלל הפטנטים, שכמעט כולם באים מאוניברסיטאות. אחוז עצום בא מהפטנטים מאוניברסיטאות. אז יש את הסינרגיה הזאת, זה יקרה גם עם המערכת חינוך הנמוכה יותר, בתי ספר יסודיים והתיכון, אין לי שום ספק. חוץ מזה, אין מקורות כספיים אחרים, שום מקורות אחרים, רק תעשייה. אני יכול... רציתי להזכיר משהו, אבל זה ממש ממש בקרנל. אחת הדרכים שאני מנסה להתמודד עם הבעיה שהבת שלי יש לה במתמטיקה, והאפשרות בעצם לתמרן במערכת בגלל קורונה. אני הגעתי רעיון, אבל הוא כל כך קרנל, אז בהתחלה רציתי להגיד, אבל בגלל הדיון הוא מאוד מעניין. אני התחלתי לחשוב על דרך למידה שהיא מגבילה יותר לתעשייה בבית ספר, והתחלתי, זאת אומרת, את יודעת, אין לי את הרקע החינוכי מהבחינה הזאת, למרות שיש לי בעצם תואר, יש לי תואר, איך אומרים את זה? מורה, עשיתי את זה בתואר ראשון דרך אגב, להוראה, אבל לא השתמש בזה אף פעם. והתחלתי לבנות, אני מתחיל לבנות תכנים, כזה סטרומן, איך אני יכול ללמד מתמטיקה בצורה אינטגרטיבית, בצורה כמו שתיארתי מקודם, המתמטיקה היא בעצם עזר כנגד בעיה אמיתית שמנסים לפתור, עזר של פרויקטים, אנחנו אוהבים לקרוא לזה מייקרים, זאת אומרת איך אפשר ליצור מסגרת של מייקרים שבהם יש בעיה אמיתית של sustainability, של באגריקלצ'ר, ואיזשהו נושא שאחר כך משליחים את זה בחזרה לתכני לימוד מתמטיים, כאשר המתמטיקה היא בעצם רק עזר שמשתמשים בו כדי להגיע למטרה, והתחלתי לבנות את זה באיזושהי צורה, והמטרה היא לבנות מסגרת שלומדים ביחד כמו בתעשייה, זאת אומרת זה קולבורטיבי, זה סקרנות, ויש תכנים שאפשר להגיע להם, אפשר לשאול שאלות, ממש רק בתחילת הדרך אני נמצא, אבל אני מנסה לפות בעצם את המסגרת הלמידה מכיתה, יש מסמך של משרד החינוך מכיתה זין, הטט, או חטט, יש מסמך של 120 עמודים, כל עמוד ועמוד הם מתארים מה התוכן שתלמיד צריך לדעת. לדוגמה, אני תחברי אותי אחר כך עם דניאל, אני אחבר אותו עם ארגון שעוסק בתחום הזה. אתם אחד ליד השני בזום, אני לא צריכה לחבר. לא, אבל אין לי את הלינקדאין שלו, אז תחברי אותנו אחר כך, אני אחבר אותו עם ארגון שעוסק. דניאל, יש פה בקשה מצד שמאל שלך, להעביר לינקדאין, בבקשה, תזרוק לו. איזה יופי, שיתופי פעולה נרקמים. שיתופי פעולה, אני חושבת שיש פה שיתופי פעולה באמת, והכוח הוא בעצם. עכשיו, אם אני יכול לקבל פידבק, כי האמת היא, כמו שאמרתי, אין לי את הרקע, אני עושה את זה פשוט מתוך הניסיון, ופשוט לקפוץ פנימה. אבל אני מקווה שאני יכול ליצור פה משהו שמאפשר לילדים לעשות פרויקטים. ניסיתי את זה קצת, בגיל, יש לי בן בן 10, עשינו קצת מייקרים. ואינטראקטיבי. דניאל, אתה לא סתם עשית שלושה תוארים, עכשיו אני רואה שזה תורם לך. סוף סוף אתה עושה משהו שממש מכוון מטרה. אני חייב להגיד לך, אני עובד על המיזם שלי ב-AI, וזה מאוד מרתק, ואני עכשיו עוד מעט אתחיל פרויקט אולי עם אלביט, אבל הדבר הזה, אני כל כך נהנה ממנו. נכון, כי זה נוגע בילדים שלנו. זה נוגע כל כך עמוק, זה פשוט מדהים, כן. נכון. ואפשר לראות את הסקרנות ואת הלמידה, ואת יודעת, אפשר להכוון באופן פיזי, את יודעת, בונים משהו פיזי, ושואלים שאלות בתוכן שאת בונה, ופתאום מגלים דברים. ואז פתאום מגלים שלמדו משהו. טוב, דניאל, אני הבנתי, אנחנו קובעים לך עכשיו מיטאפ על זה. בזמנו דיברנו על מה?
עכשיו אני מבינה עכשיו על מה. אנחנו חייבים להמשיך לדבר על החינוך, אנחנו הגענו לתשע כן. וחצי, אנחנו פה ממש נהנים, אבל אנחנו גם חייבים לסיים. אני רק רוצה לשמוע... אולי נוקי רוצה להגיד? בדיוק, זה מה שרוצה להגיד. אני לא שמעתי רק את נוקי, ואני לא משחררת אף אחד עד שהיא אומרת משהו. אז כן, את חייבת לדבר, לשחרר את המיקרופון. קודם כל אני רוצה להודות לשירי, זה היה ערב מרתק, אני לא באה מהתחום, ולמדתי הערב המון על התחום, ופשוט שמחה שהזמינה, תודה שירי. מה שאני עושה בהוראה זה את הדבר הקטן שלי, אני מורה פרטית בבית ואני מלמדת צילום, ומאחוריי אתם רואים תמונה מעניינת שצילמתי בתערוכה של האומנית היפנית קוסמה, שמעתם? מוזיאון תל אביב, יש תערוכה יוצאת מן הכלל, רטרוספקטיבה שלה, ואם אתם רואים במרכז התמונה, אני אנסה לא להסתיר זאת, אני שמצלמת את עצמי, אבל הצילום, אני לא יכולה להסביר את זה, זה מין, יש שם הרבה מאוד מראות בפנים, זה חדר קטן, כולו קטן, שמציצים פנימה, יש חלון הצצה, ואני הבאתי את המצלמה שלי, לא את הנייד, והנחתי אותו, אם אתם רואים, אפשר לראות שם את המצלמה, ואני מחזיקה אותה עם שתי ידיים, לקבל פוקוס, ולקבל קומפוזיציה מעניינת, ותאורה טובה, זה לא פשוט, ואני ממש ממליצה בחום ללכת לבקר, לראות את התערוכה, אומנית, יוצא דופן, יצירתיות מתפרצת להריץ. ושוב תודה, תודה רבה. אז תודה רבה למלצה, תודה רבה לשירי, שירי היה מדהים, באמת נהננו מאוד, ואנחנו נמשיך לדבר על זה, אני מבטיחה, תתחברו אחד לשנייה. שירי, הקצינה מדהימה, מדהימה. באמת נותנת המון השראה, ותודה על השקעה. תודה רבה, מדהים. ישר כוח שתמשיכי. תודה רבה לכם. תמשיכי, חשוב שיהיו כמוך. אנחנו מדהים עד שהיא תהיה שרת החינוך, אנחנו... אנחנו, הקולות שלנו איתך, זהו, יש לך כבר. תודה רבה לכולם, יונתן, נטע. לילה טוב. עודד, מיכאל, דניאל, נוקי ורחל אמא של שירי. לילה טוב. בריאות טובה לכולם. כפי שאמרנו, הצליח אמא של שירי. אמרתי לה שלפחות תגיד שלום, אני לא יודעת אם היא לא. דרך שירי אמרה הרבה פעמים שלום. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. הנה אמא, זהו, את אומרת שלום.